בתפילת ערבית אנחנו אומרים, ותקננו בעצה טובה מלפניך. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אחד הדברים הגדולים ביותר שיש לה, שהאדם יזכה זה שיהיה לו עצות טובות. עצות טובות, אנחנו צריכים כל הזמן בחיים שלנו עצות. מה לדעת איך להתנהג בבית, בפרנסה, בחברה, בכל מקום. עצה טובה זה דעת גדולה מאוד אם אדם זוכה לקבל עצה טובה. אומר רבנו, על ידי מה אנחנו יכולים לזכות לעצות טובות באופן תמידי? על ידי שאנחנו לומדים את ההלכה. ככל שאדם זוכה יותר ללמוד שולחן ערוך או ספרי הלכה למיניהם, על ידי זה אדם זוכה לתקן את מידת העצה שבתוכו, וכפי לימוד ההלכה של האדם, כך יזכה שבמחשבתו יהיו עצות טובות, יפלו במחשבתו עצות טובות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.